ואני שואל אותך, יהודי יקר שלי, אתה כועס כאילו שיש אפשרות למישהו לקחת ממך כסף? תשכח מזה, אח יקר שלי, כל העולם כולו ינסה לקחת לך שקל אחד מהכיס, הוא לא יכול. אין, הקדוש ברוך הוא יעשה להם חסימה בעיניים, זה אף אחד לא יכול לתת לך שקל ולקחת ממך שקל. אם מישהו לקח לך, נגע לך בכיס ולקח לך את הכסף, ככה אלוקים החליט. אתה יכול להתווכח על זה, אתה יכול לצעוק על זה, אתה מבזבז את הזמן שלך. אתה לא יכול לשנות את מה שבורא עולם רק בדרך, בשני דרכים, אולי כמה דרכים. תשובה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. נולדת במקום מסוים, אתם מבינים שאתה לא יכול להגיד, חבל שלא נולדתי שם. אבל מאז שנולדת, כל גירוד שהיה לך בגב, מגרד לך בגב, זה לא משנה אם מישהו גרם לך שיגרד לך בגב, או שמגרד לך אגב מאיזושהי, לא יודע מה, ככה אלוקים החליט שהיום יגרד לך אגב. אם מגיע לך גירוד בגב, תקבל גירוד בגב. לא מגיע לך גירוד בגב, לא תקבל גירוד בגב. הדוגמה הקלאסית זה מה שהיה עכשיו בבחירות. אתם חושבים שהוא היה יכול לעשות משהו להרע לנו? מי שחושב ככה הוא פשוט, נראה לכם שבורא העולם ייתן לזבוב הזה לבוא ולעשות בלגן לעם ישראל? ככה בורא העולם החליט שיהיה, הוא רק שלח שליח. אל תסתכלו עליו, תסתכלו על אבא שבשמיים ותגידו, אבא, ככה רצית? זה המשחק שרצית שיתנהג בעולם. העולם הוא כולו משחק. הולוגרמה אחת שלמה, אתה אומר, מצביע על זה, וכל התקשורת אומרים לך, הוא ייתן, הוא לא ייתן, תהיה בחירות, לא יהיה בחירות. אתם לא, אחים יקרים, אין בני אדם בעולם, בורא העולם ככה החליט בראש השנה שיהיה, ואנחנו נעבור את התהליך הזה. ויש לי צער גדול בכל פעם שיש את זה, כי אני נכנס לדברים שאני לא רוצה להיכנס, אבל זה מה שבורא העולם עשה. יש לך בעיה, לך אליו. תסתדר איתו, לא תסתדר איתו, אני כבר לא יודע. אבל קודם כל תדע שזה בורא עולם. אדם נשוי לאישה, והוא מסתכל על משברים, למה קשה לי פה ולמה קשה לי שם ולמה קשה לי פה, והוא צריך לעבור גירושין. אז נכון שיש דברים שהקדוש ברוך הוא לא מתערב, שזה בחירה חופשית של האדם לעשות טוב או רע, אבל צער או תענוג זה לא בידיים שלך.